ברוכים הבאים לבית הספר גפן. בית ספרנו הוא המקום שבו חינוך, ערכים ומצוינות נפגשים יחדיו. אנו שואפים להעניק לכל תלמיד ותלמידה את כל המיומנויות והכלים הדרושים על מנת שיבואו לידי ביטוי על כל חוזקותיהם. המטרה שלנו היא להעשיר את עולם הידע של הילדים ולעצב דור חדש של מנהיגים, חושבים, עצמאיים ושותפים פעילים בקהילה. כיף לי לראות את הבן שלי מאושר בבית הספר, את החום והאהבה שהוא מקבל מהצוות החינוכי. אין ספק שזה ממלא אותי בנחת. חשוב לנו שכל תלמיד ייחשף לשיטות לימוד מגוונות, ובכך יתקדם בהתאם ליכולותיו. כיף לי ללמוד דברים חדשים ומעניינים במיוחד. דרך האמנות והיצירה, הילדים באים לידי ביטוי, מתרגשים ומרחיבים את האופקים שלהם. באמצעות הלמידה בדרך החקר, התלמיד מגלה עולמות חדשים ומפתח חשיבה מסדר גבוה.